מודריקי? איך הגרגל? טוב, ארבעתם עבדו יפה מאוד היום. היה להם קצת קשה, גם בכושר, גם בטכניקה בתקופה האחרונה, אבל הם השתפרו מאוד. עבדו מידת יואל כמו שצריך. אני לא אאריך יותר מדי, אני רוצה להתחיל את השיעור של הגדולים יותר, אבל עבדתם מצוין, השתפרתם, סוף סוף הצלחתם להגיע לרמה של צהובה. אתם הרבה זמן מחכים לזה, אני יודע. הכי הרבה זמן מנחם מחכה לזה, מנחם זה ארי. כבר עשה פעם אחת מבחן, ונכשל, אבל הנה היום עבר אותו הכי טוב מפעמות אחת. לא אומר שאתם משתפרים, אתם עובדים, אבל יש עוד הרבה על מה לעבוד ולשפר. זה שעכשיו הגעתם לצהובה זה מצוין. עכשיו צריך להתחיל להוכיח את הדרגה, להצדיק אותה. זה אומר לא להפסיד אמונים, להגיע בזמן, להיות ממושמעים, לעבוד קשה גם בבית, לא לרדת ברמה אלא להתחיל לשפר את הרמה ולהתקדם לקראת הכתובה. מתי תצדיקו ממש את החגורה הצהובה שלכם? מתי שתהיו ממש קרובים לקראת כתובה. אז אתם באמת צהובה ברמה גבוהה. עכשיו אתם רק בהתחלה של צהובה. בסדר? אבל עבדתם יפה מאוד. ברוך עם 4 טעויות, מנחם וירץ עם 3 ושניאור עם 2, שלושתם חגורה צהובה חדש. מגיע להם כפיים חזק. חזק, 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 חזק. טוב. טוב בבלי? סדר? אפשר, איפה אתה הולך? לא ללכת, לא לברוח. תסתובב אליי. זה יותר ארוך. בסדר? שערי. מנחם זהבי חיכה לזה מצד אחד הרבה יותר זמן מהם, אבל מצד שני עבר את זה יותר טוב. בכושר, בכפיפות בטן היה קצת קשה, אבל הצלחת לעבוד יפה ולעבור את זה. הוא עשה את הכל ברמה מאוד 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 גבוהה ויפה. גם בקרבות הוא עבד חזק, גם בטכניקה הוא השתפר. הוא עבר סך הכל עם טעות אחת. אז הוא חגורה צהובה פלוס שלב. כפיים חזק. בוא נעשה תמונה אחת עם ארבעתם.